אבל להצטרף אלינו, אמרתי בכניסה, עידו לוינסון, שלום לך. אהלן, מה שלומך? יינן, זה כולם יודעים, עשור ליקב רקנטי. היית בחגיגה? הייתי בחגיגה גם, עם 7 אדיבות, 7 אנשים ששרו יפה מאוד. היה פנטסטי, לא? היה יופי של אירוע. 10 שנים ליקב. 10 כמה מילים על היקב, מי שלא יודע, שישמע. אוקיי, אז כמה מילים על היקב, אנחנו בני 10, אנחנו מייצרים כבר 1,000,000 בקבוקים בשנה, שזה כבר לא צחוק, וגדלים ונהנים תוך כדי. זהו, היום הבאתי לכם 4 עינות פה לכל החברים באולפן, ומי שבבית, תודה. דרך אגב, מה שאנחנו שותים עכשיו, מכיוון שבבית קצת פחות רואים אותנו, אז אנחנו שותים רוזה, אוקיי? רוזה 2009 של יקב רקנטי, וזה, כן. זה כיף, קיץ, היום חם, אז הבאנו אותו קר כמו שצריך. דרך אגב, אני רוצה להציג בפני כולכם פה בבית ובאולפן ובבית את יעל סנדלר, הישר מלונדון, סומליירית ישראלית, בחירה, מסעדת גורדון רמזי, מסעדה. וואו, הנה. הם מכירים את חומוס מוסקו, אז פלאפל מוסקו, מה הם מכירים? והדבר היותר מעניין, זוכת פרס ירדן לפני כמה? 3 שנים? לא, שנה שעברה, בבקשה. טרי, מהתנור. מהתנור, שנה שעברה זו את הזוכה בפרס ירדן, ונסעת לעבוד שם, ולאן את נוסעת מפה? נסעתי לשם לשבוע של פרס, הפרס היה לבוא לעבוד בחינם, וככה יצא שנשארתי שנה שלמה. זו הייתה חוויה בהחלט יוצאת דופן, מסעדה מטורפת, זה לא משהו ש... למרות שיש... איזה סוג אוכל יש שם? זו מסעדה, אפשר לקרוא לזה משהו אירופאי, יותר סגנון צרפתי, מסעדה עם... אין שם קישקה וכאלה, נכון? לא, אין שם כאלה. נראה, אתה רואה בלונדון אתה צריכים להיות, אתה מבין? את זה גורדון עוד לא למד להכין. יש דווקא בלונדון, בגורדונס גרין. וגולדרס גרין בטוח בלומס, נו. אבל דרך אגב היא כבר סגורה 5 שנים. 5 שנים, נו, אתה סע לשם. תעשה, סומיליה כבר יש לך שם. כן. ויעל, ולאן את נוסעת או שאת חזרת לארץ? זהו? האמת שאמרו לי שהזמנת אותי לתוכנית, אז החלטתי להגיע לביקור בארץ, כי זה היה נראה לי מספיק חשוב, אבל מכאן אני ממשיכה לאוסטרליה, לאדלייד, ללימודים של ייננות, של ללמוד הפעם איך להכין יין. הסתכלתי בגוגל וראיתי יעל סנדלר, וראיתי שמה שהיום בדיוק זה היום הולדת שלך. מזל טוב. יש יום הולדת היום. נטע, מזל טוב, סליחה. אני מבקש, חברים כולם, בפייסבוק, כל מי שחבר של יעל, כל מי שלא חבר של יעל, לשלוח לה הודעות, מזל טוב, מגיע לה. דרך אגב, אמנון, רק בשביל להבין את הקשר בינינו, יעל היא עבדה אצלנו לפני שנה בבציר, אז ככה התחיל כל העניין. בבקשה. אני מקווה שלא בחינם. אז חברים לחיים, לכולם. מזל טוב. מזל טוב נטע, מזל טוב לאחותי. מזל טוב.